שמי אלון דומניס, פרופסור במכללת עזריאלי להנדסה בירושלים, תת אלוף במילואים, ראש התוכנית ללימודי תואר שני ביזמות טכנולוגית. יושב ראש ומשקיע בחברות הייטק וביוטק. מעורבות בהקמת מעל 80 חברות טכנולוגיות וב-20 אקזיטים. אני מזמין אתכם להצטרף לתוכנית הייחודית והחדשנית שלנו, תוכנית מאוד מעשית, חווייתית ומענה, תוך חשיפה למנהלים ויזמים מובילים בתעשייה. התוכנית משולבת עם האקסלרטור של המכללה A2B, ובמסגרתה הסטודנטים מקימים יזמות או חברה אמיתית כפרויקט שנתי. אני מזמין אתכם ליצור איתי קשר.